אנחנו רואים פה נחש צפה, אחרי שחיסלנו אותו באורך של 70 סנטימטר. הנה, פה בתוכו יש את העכבר. הנה הוא, מבט על. הזנב עדיין זז. רונן החזיק אותו במשך כחצי שעה עד שהגעתי. הנה, פה הראש. פה אני מזיז את הראש. גמור. הנה, המערכת עיכול שלו עדיין עובדת. עדיין זז. רגע. ככה נראה רונן עם המנצ'טה. שבת אחים גם יחד. ביי.